נתקלתי. טוב, כולנו עם אותו, עם סקואדים שונים, אז זה בסדר. לא, שמישהו יסתובב. תסתובב. תראה, נתקל עם משחק. ממון, מה נתקל לך, סטלן? אוינין. יאללה. איפה אתה, ממון? הנה, הוא לידינו. אני איתכם. אבל אל תיתנו בלוקים. אה, סבבה. שמישהו שנייה אחת יכתוב להם בטיל. טמבל אוהד, לא משנה. איזה בעיה, אני כן. שתנו. אני אפיל, תביאו לי קובר, שתיים בפנים ואחד. אה, בא לך, אחד בא לך. מישהו מפ... וואי, הורידתי. פרק, תובק. הרגתי. אחי, אתה יודע עם טקטיקה לייט, תוריד את זה, סטלן. אה, סליחה, לא שמתי לב. תחצתי. חצתי, חצתי. טוב. עם איזה נשק, עם איזה נשק אתה שתיים בקליקה לייט? עם M16. לא יודע למה יש לי את זה עליו. אני שמתי פשוט את המשחק מחדש. רגע, הם שומעים שם בניין, כמו שראיתי. כן, שניים שם. תנו להם, תנו להם. הנה, אחד הנכסו אמור לבוא לפה עוד שנייה. אמרתי על הספורט, הורדתי אחד. לא רואה כלום, אני צריך לשנות את הסולוציה שתהיה את הברייטנס. טוב, תעקבו אותם, אל תגמרו להם למות, חבר'ה. איפה הם בכלל? בבניין הסמוך לנו, בבניין הגדול עם השתקים. הנה, כן, הם שם, יראו בי. תראו בהם שתם, תעקבו אותם, אני לא יודע מה תעשו, מטרה לא להרוג אותם. אנחנו כבר נפיל את האמקו. לא להרוג אותם? לא, סתם, אל תזוזו. אלא סטיבן, לך. אין, עדיין אי אפשר. אני מת לטוס. טוב, יאללה, נו. נחיים ועל המוות. יופי, יאללה. להרוג? לא. תקפצו, חבר'ה. הנה, הוא עדיין שם, הנה הוא יוצא. תן להם נשאר, תן להם. עד שהם יגיעו... אני נותן לו, אחי, מה זה? אני יכול להרוג אותו רימון. יש אבל שתיים, יש אבל שתיים באמקו. יכול להיות שישמרו שתיים, נכון. תן להם להרוג אותנו וזהו. יש שם סטארט בדוק, אני הרגתי. הנה אחד, הוא בדיוק עולה לגג. יופי, זה הרגע יפה נהיה. חמוד, הלאה, גאותי. אוי, מה אני מתאים את הפקיצ'י עכשיו? לא נורא. טוב, אני וממון מתים. אנחנו עושים ספונה. יאללה, כנסו. אני נכנסתי להם כאן, אני אפעיל אותו, תביאו לי קובר בבקשה. תעשו עליי ספאון. באים אליך דרך הדבר הזה. אני מת, אבל הפעלתי את האמקום, אחד עשה עליי ספאון, מי מת? טוב שנייה, תן לי להחליף רק את הטקטיקה לייט. תודה רבה. יאללה, זוז. תצא למכלית. לא, אני שומר מאחורה. והם הולכים לבד שנייה מקדימה, כי... אני שובר את זה שנייה. יופי, עכשיו יהיה לי תצפית. טוב, ממון. הנה, מישהו עולה. מה זה שהם הולכים לבוא לנו מקדימה? כי הם צומחים עכשיו. צומחים? הנה הסנייפר עם הקיט שלי, מת. טוב, יאללה. איזה יופי. איזה קל. הם הורידו לנו בכלל טיקט? כן, הם הרגו אותי ואת ממון. לא הרגנו אותם. טוב. דקר אותי. איזה באסה זה מראה, כולכם כזה עם האס לפני ורק אני, גם אני הלידר וגם אני בלי, איזה זין. נו הנה אתה הלידר, ככה רואים. איזה באסה זה, נו. אוהד, תראה מה אתה מייצג, קיידי 2. תראה מה סטיבן מייצג, קיידי 2. אבל אני בלי האחד, אתה יודע, האמת גם אצלנו. אני יכולתי להרוג עוד אנשים, אבל אתה אמרת לי, זה. אבל הנה, תראה עובדה שניצחנו, למה הם לא היו מורגנים. אז במקרה הזה מחשבים על פיסקו. בסדר, אבל לא הרגתי. נכון, כשזה 2-2, מחשבים לפי מי יותר. היכולת לי קיידי ש... יכולתי להרוג מישהו ולא למות. עזוב, נו, די. אבל יכולתי להרוג מישהו, ולא הרגתי בגלל שביקשת ממני, בשביל לעזור לקבוצה. אבל עובדה ראית שזה עובד, נכון? אבל אני תותח. מה שתגיד. איך הוא אוהב שקר לעצמו? כאילו... אני אצא שמאל. טוב, אני שומר אמצע. מי עולה לקומה השנייה של המקום? אני אעלה. טוב, ממון איפה אתה שומר? עצרו, תעשו עליי שפעם. לא, בעצם... תעשו עליי. לא, אני כבר עשיתי. לא, בסדר. הנה, הם עושים... כולנו פה. רוצים סכין. איך בא לדקור אותו עכשיו? אתה עוד מגיע לשם מהר. מסתובב. יש לך אחד בפנים כזה.
כולם כזה באקשן, יאללה. אה, זה בלוק. סבטתם איזה. יעקוף אותו, תראה, תראה שאני אוהב אותו. וואי, זה לאג עם אותו. לא טוב בקפיצות, אני לא טוב ממנו בקפיצות. מהר, לפני שהם מפעילים. אה, מי הולך צדים? מי הולך צדים? כבר פתחו את הזה, תראו, תראו. הנה, כל השלושה. אחד מ... שתיים מ... יש שתיים עליי. שני מתים. יופי, אלימינטד. יופי. וואל אלימינטד, כן. איזה גרועים הם אחרו. מה אתה עושה ממון? טוב, לך תשמור קצת. אני מצאתי את המקום הזה. מה זה? ואתם מגיעים. תשמע, אנחנו ג'יטרים. עזוב אותך, נו, בסרטון הם יראו שמה אנחנו עשינו ומה הם עשו. הם לא קופצים. אל תגיד לי למה. הנה, אחד באים אליך, ממון באים אליך. סיטי ספוט. אתה רואה אותם? הרגתי. וואי וואי RPG. איפה המניאק? אין לי תשערה לך. אוי הנה אחד. טוב סטיבן, אני יורד מהקומה פה, זה... כן רגע, אל תעשה. אוי, אני פה עם צריך. ממון. מי נכנס? מי נכנס? ממון, תסתכל על הכיוון הזה. אני פה עם צריך, אני לא יודעת. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. הרייתי חבר'ה. מי שיכול להכיר אותי בתוך הקומה. בסדר, הוא נמעלה, הוא לא שם. נותן סופרשנים וקאבר. גם אני לא עומד שם, סטיבן. אז זה לא טוב לי להיות למעלה, אין לי זה, אין לי קאבר. יש להם סנייפרים. שיהיו סנייפרים, מה, הם רוצים לגרום למשחק הזה להיות ארוך? מוק עליי. הם מוכלים לך את הזיכרון במחשב. אין אחד. פורץ. לא פורץ, אל תדאג. איזה פוקס? איזה פוקס? תימא, רגע, מה, רגע, מה אמרת? כמה פעמים אתה מצאת פעמיים? וכמה הרגת? מה? מתתי אפס מקודם. מתת כבר פעמיים, בזכותי אתה מת אפס. הרגתי את השעבר. אין, אני לא יכול עם סנייפרים. אה, כן, זה משפיע. וואי, וואי, שני סנייפרים נראה לי. אחד, ממון, ממון, תראה, תראה, תסתכל. די, אלה מפחידים כאילו. יש שני סנייפרים, נעשה להם סופרצ'ן, אין לי מה לעשות. לא יתנו לי רק אני. עזוב, אין לי כדורים, אני לא בזבז כדורים, חרא שלי. למה שאתם לא לוקחים גם סנייפר, כאילו? למה כן? אחד פחות. מה, סטיבן, אתה צריך... הוא יורד מצד שמאל, סטיבן, הוא יורד מצד שמאל. שנייה, אני אלך. אימנתי. הוא יורד על ממון. הורדתי לו כל החיים, הורדתי לו את כל החיים. הורדתי. אוי, תודה. תפקי בצד, יש לך אחרי מהם, יאללה, נו. כל החרטה הזה, יש לי פה לאגים טוב, כאילו לא לאגים. עכשיו אגיד להם איפה אני מצוין. יופי, קיל אסיסט. טוב. הנה שתיים. אני מסתכל על השמאל. איך? לא ראיתי אותו בכלל. תאמן אותו ממון, תאמן אותו. הם באים שתי אחד בשמאל. כן, כן, אני רואה אותו. לא, הם לא באים ימין. הנה עוד אחד. אה, לא, זה הגופה של סטיבן. ממון, עוד אחד בעד, זהר. איי. כן, אני שמתי לב, אבל אין להם RPG. הם רחוקים, הם רחוקים. און עליי. הם עדיין סנייפרים? יופי, היי דיפנס הזה מת. אה, סליחה. לא, פשוט תטישו אותם, צריך כוס סמוק, וסמוק אחד זהו. הם כבר משתגעו ויצאו לבד. יש לי 14 חיים, אני לוקח את זה. אה, אז מה אתם, אז מה יש לכם? אתם, לא צריכים לסתכל. אני הולך לקחת קיט של מישהו. אז רגע. מה, שברת את זה? מה, לא חבל על הקיר? לא, הם שברו. הנה אחד. שברו אותי בהתחלה, אתה לא זוכר? לא, הם שברו מה... למה הוא עם ריפלקס? אני שונא את הכוונת הזאתי. פעם הייתי אוהב אותה.
או עם סמוק. אני אמור לעשות עם סמוק. לא, לא. 15 קיל עשית. אז רגע, מי יותר טוב סטיבן? או שאני, מה אתה? שנייה, שנייה, כולם לחכות, כולם לחכות לרגע הזה. איזה מצולם. עכשיו. וואו. נו, בקטנה, כולה באיזה שתי מוות. פשוט וואו. אחד, רוקפתי בשבע אקספט, אתם מבינים? איזה בושה. כן, סקור. לא, אבל אני מתכוון על הקיידי. בסדר, הקיידי בקטנה קיידי. והחליט אותו פעמיים, זה אומר שהוא קיבל, אני אמור לקבל 6-5 בעצם 6-5, כי גם סטיבן, כי גם ממון החיה אותו פעם אחת. רוב הזמן הייתי שיקור, תפסיק, נו. כמה כמה? 2-0? ואני אפילו לא אצליח לקבל ריבאב, כי אני תוצאה. חיי, אתם יודעים, הדקה הזאת שאני מחכה, שמחכים פה בהמתנה לוקחת לי עוד איזה 4 ג'יגה בייט. איך אני שם את הפלופס? 4 ג'יגה? אז למה אתה לא עושה, אחי, תערוך את זה, פשוט תחתוך את הקטעים. זה גיימפליי, הסטלן, מה אני אחתוך? תחתוך את הקטע הזה, הקטע הזה. אה, רגע, סטיב, קיבלת את הטימספיק מנג'ר? עדיין לא, עדיין לא. אתה רוצה אני אביא לך? לא, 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 אני מקבל, אני לא, מה אתה רואה, אחי, לא, באמת, הממון יכול לדבר עם אמיר, בני דודים. אמיר דיבר, רון דיבר, רון דיבר, באמת? רון דיבר עם אמיר. מה קשור? טוב. יאללה חבר'ה, משחקים, תפסיקו משהו. ממון, איך אמיר לא נתן לך משהו? כן, באמת שאני גם לא מובן לי. אני לא צריך. מה זה, איפה אתה גר, ממון? ממון. אה. איפה אתה גר? הנה, הנה אחד. קצר רערערה. טוב. זה בעמק איזה, איפה זה? לא, לא, אני עוד חדר. שנייה, אני עדיין בלודינג. סתם, סליחה, סליחה. תעשה רק אולי עוד ריסטארט, כי אני שעה בלודינג. אל תפרצו, אל תפרצו, שלא יגידו זה. חכה, לא עכשיו, לא עכשיו, תעשה לודינג אחר כך. הנה, אחרי שאנחנו נכנסים תעשה ריסטארט. שום דבר, עד שעותי, תראה לי. לא משנה. חלתם? ואני מפעיל. רגע, זה לייב עכשיו? כן, מה, לא משנה לי אליי. בוודאי שכן. אני הולך למטרו סטיישן. אוקיי. וואי, שלוש במטרו סטיישן. דפק לנו! וואי. הם שלוש במטרו סטיישן. והם שתיים סנייפרים. שתיים סנייפרים. לא, רק אחד סנייפר. אל תצאו, אל תצאו, יביאו בכם מריה. וואי, אחי, אני נכנס פתאום. וואם, אני מקבל את זה. אחד יוצא מצד שמאל של המטרו סטיישן, אחד עומד בצד ימין. הנה אחד, מטרו סטיישן. אין לו חיים. איפה? פה? וואי, וואי, בתוך המטרו סטיישן. אני אומר, עקום, אחי. טוב, שתי מטרים. אתם מכרת הגיז ויתן לי ריבייב. אוקיי. גח קיצור מי שתן לי ריבייב. מה זה אלמינות? או, אחד שומר צד. טוב, תחיות. יא, שנייה. יש לי כל הירדות הפרפ האלה, אני... בואי, הנה. אחי, למה יש לך ירדות FPS? יש לך מחשב טוב יותר משלי ולי אני ירדות. כנראה ה-7 לא. כל סרטון אתה חייב להגיד את זה. אי אפשר, אי אפשר, אי אפשר. אי אפשר לאחרת. אני גם רוצה ה-7. תראה, הוא חושב שאנחנו צ'יטרים. אי אפשר, אתה לא תצליח. טוב, אז טיבג, טיבג לסטיבן, אין לי מה להגיד. בסרטון הוא יראה שאנחנו לא צ'יטרים ולא כנראה, זה מציק. מי חושב שאנחנו צ'יטרים? סרטון. סתם, אני כל כך טוב שאפשר לחשוב שאני צ'יטר. טוב, אני לוקח עם מי. מה שאנחנו. זה הלוב זה שהם חושבים שאנחנו צ'יטרים. וואי, הוא שומר בבניין מצד שמאל. אני עולה למעלה. סטיבן, המעבר, סטיבן. לחץ עד שמאל, לחץ עד שמאל. אה, זה אתה. מחכה במדרגות בבניין. אחי, מה, אתה עושה צחוק? היה פה מישהו. אני בתוך האוטובוס. אבל לא דקרתי אותו. אני מתמיד. יאללה, תפיל ממון. תפיל, תפיל, תפיל. טוב, אני נותן לכם קאבר מפה מלמעלה. אה, נשמור אתכם בצד הזה. יש להם ריקונים. מעולה. הם בבייס להם. מישהו, ריטי, איי. נכנס תוך היום במקום חבר'ה. שניים, שניים. סטיבן, RPG להם פה. אני מת, אחי, אני מת. חכה, אני בא ל... טוב, רק תשתה. תודה, מה. תחיר, תחיר. די, אחי הייתי אחד הרגו אותי, סנייפר, זה היה, אני עם 12 אחוז חיים. סנייפר מת, סנייפר מת. תעשו עליי ספאון. אוקיי, אני אתן לך רבב. משהו חושב? קח מדקיט. שמתי לך שמה. הנה, יש מישהו שם, מקדימה, מקדימה, מאחוריי ומקדימה. גם מאחוריי, גם מאחוריי, סלומון, סליחה.
שתיים, שתיים מאחורי. הורדתי אותו, הורדתי אותו בשנייה האחרונה. אתה יכול לעשות את זה לפני, אה? אני קוקו קטן. אז מה? אוהד, אוהד, מה זה הקייטי הזה, אוהד, מה? מי יותר טוב? אם יסתכלו לפי הריגות. סטיבן כמוני. לפעמים דברים קורים, לפעמים. מסתכלים על הריגות, אני מוביל 2-1, איזה בושה. אני מודה, משחקת גרוע, משחקת גרוע, כן, מודה. תודה. אנחנו מבינים שזה שאלה. למרות שמשחק ראשון זה לא פייר. זה לא פייר. אני אשלח הסרטון שלך, אני אשלח לשחק. איי, תראה. איי, איך זה טוריאל, כן, אני חייב. שלוש טיפס. How to play. Like a bastard. How to be a bastard. אחד אומר שם שנתקע לו, אז אתם יכולים לחכות שנייה. סבבה. תגיד לנו מתי לעשות ריסטארט. נחשוב עליו. אל תגיד לנו מתי הלכתי לך, למה יש לך גישות? אין לך גישות, סתום. בסדר, למה זה לטאב, לסים ולממון? גם דודו יש לו גישות סטלן. דודו פה? טוב, תתמקמו, אל תתקפו אותם. עדיפו לפוס ממני. חבר'ה, אני רוצה ששתיים ישמרו לוקרים. שתיים ישמרו, לא לוקרים, מטרו סטיישן. אני בממון, אני בממון. אני הולך ללוקרים. שיט, שכחתי לקחת משינגן. וואד. לא, חכה רגע. דה פאק, הם פורצים אחי! זה לייב, זה לייב לא כל דבר. אין לא, תראו לנו חכות. אנו מתקים. לא, בלוקרים שתיים, לוקרים שתיים, מה זה הדבר הזה? אני לא זה, אני כולי קופץ בו סבבה. אליק אחד נתקע לו. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. לא, סנייפר! אי, אכילה! אין לו חיים. או, אתה מריד אותי פיס, אתה מריד את זה אלה? אם לא ידעתי שאני אצלם פעם בה. אתה אומר את זה? לכו ימינה. ששתיים יבואו לתוך המטרו סטיישן. הנה, בואו קוראים, אני שומע אותו. בואו למטרו סטיישן. מה? הופה. יופי. נראה כשאתה מקפיט. נהי, בלא קוראים, אחד מת. הנה, מכיר אותו. עם קיל אסיסט. אתה מסתדר טוב? שתיים מתים בלוקרים, כן כן. לפי איך שאני רואה את הסקורבורד אז כן. היא לא סקורבורד, אה? טוב, סטופ, הבנו. שון, איפה המסך? איך אפשר לזה את המסך? אתם מזרים, וואו. אני רוצה להיף את המסך, מסתיר. שתוק. הנה, ראיתי. חיים לכם, חיים לכם בלוקרים. עוד אחד. עוד אחד צדימים. שושה. זה יהיה מעניין. זה יהיה מאוד מעניין. חכה רגע, RPG in the house, חכה רגע, רק חכו. פגעתי, אין לו הרבה חיים. דאב צריך עזרה? זה יותר מ-1, 2, 3. יס. לא, לא, לא. נשאר. יואו, איזה... אוי, ירידות FPS האלה גם כן, אני רואה תמונה, איזה פסה, איזה פסה. הייתי מרים שם את כל ה-3 או 4, אני יודע כמה. אחי, יריתי סתם כדי להרוס איזה זכוכית, פגעתי למישהו. פעם קיל אסיסט. אין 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 יופי, עכשיו אני יכול... כמה שאני פורץ, סימן יצחק אליי עוד פעם. לא, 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 סימן, אתה נשאר במטרו סטיישן. עד שגע, עד שגע, אני צריך טים קיל. אתה מעדיף טים קיל? תחזור. כן. אתם רואים למה סימן חושב שמצליח? כי הוא פורץ. קודם היינו באטאקרים, סתום. הנה, אחד בא למה לוקרים. SKS, מותר? לא נראה, לא יודע. עזוב, נו, תן להם משחק. אם הם לא יודעים חוקי יסל לבש להם, אני אין לי כוח השטויות האלה. יורים בי, סטיבן. איך הוא הרג אותי? אני... נשכבתי והוא הרג אותי. לא. אחד אני רואה, אחד אני רואה. הלוקרים זה אובר פאוור, אחי. תקשיב, טוב, לא, נראה לי אסור סנייפר אוטומטי. בסדר, עזוב את זה, נו, אין מה לעשות. אתה יודע שאסור. חכה, חכה, חכה. שלוש לוקרים, אל תפרצו, אל תפרצו עליהם, לא חבל? וואי, איך? אוף. אחד שם, אחד, שתיים. ריבייב, ריבייב, מי שיכול להביא ריבייב? אל תעשה ריבייב. שיט! יש שם אחד, יש שם עוד אחד, עוד שם. שניים, שניים. זה לא קורה. מה? חכה, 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 חכה. חכה, חכה אבל. מטמין, מטמין, מטמין. מה? אין אחד, ראיתי אותך. לא מטמין. ראיתי אותך. עקור אותי! אל תעלה את הפרסום. מעלה את הפרסום, הייתי מאחוריו. חכה, חכה, הוא פה, הוא פה. אתה רואה את זה? איזה בידוי, הרגע התחלתי, אמרתי על המחסן שלמה. באמת.
נו באמת. הוא אומר לי חכה חכה הוא פה, אני בא לעצור. אה, כמה כמה? אוהד אין, אין, אוהד, צא. צא, אוהד. אני ציפיתי ליותר, אוהד, אני ציפיתי ליותר. טוב חבר'ה, אחלה משחק. סטיבן רק פורץ, כמו שאתם רואים.